מתי להחליף את רואה החשבון או יועץ המס שלנו? מספר בעלי עסקים פנו אליי בשאלה. יש לנו רואה חשבון או יועץ מס ואנחנו ממש לא מרוצים מהשירות שהוא נותן לנו. אנחנו מאוד מעוניינים להחליף אותו, אבל פוחדים שהדבר יפגע בעסק שלנו. מה לעשות? מתי הזמן הטוב ביותר להחליף את רואה החשבון או יועץ המס שלנו? מיד לאחר הפתיח אני אסביר מה הפתרון הטוב ביותר. להחליף רואה חשבון או יועץ מס היא משימה חשובה וקשה מאוד. אכן הדאגה היא במקום. התפקיד שלהם הוא משרת אמון. רואי החשבון או יועץ המס שלנו יודעים את כל סודות העסק, ובמשך הזמן הם אפילו הופכים להיות החברים הקרובים ביותר שלנו, וטוב שכך, כי הם עוזרים לנו הרבה פעמים, ואנו חייבים להתייעץ איתם במקרים בהם אנו לא יודעים מה לעשות מבחינה חשבונאית. אבל אם הם לא עושים את התפקיד כמו שצריך, ויש אפילו מקרים שהם פוגעים בתפקוד התקין של העסק שלנו, במקרים האלה אנחנו נאלצים להחליף אותם. מתי לא להחליף רואה חשבון או יועץ מס? בחודשים אלה, אפריל עד יוני, הרשויות מצפות לקבל מאיתנו את הדוחות השנתיים שרואי החשבון או יועץ המס שלנו מגישים. זו התקופה הגרועה ביותר להחליף אותם. תנו להם את כל התמיכה והעזרה, כדי שיסיימו את הגשת הדוחות במהירות ובצורה הטובה ביותר עבור העסק שלנו. אז מתי כן להחליף את רואי החשבון או יועץ המס? לאחר הגשת הדוחות מתקבל אישור מהרשויות שהדוחות הוגשו כדין והכל תקין אצלנו. אז הזמן המתאים ביותר להחליף את רואי החשבון או יועץ המס, או אפילו את מנהל החשבונות אם יש לכם אחד כזה בעסק. אני מאחלת לכם הצלחה במציאת רואה חשבון או יועץ מס שמתאים לכם לעבוד איתו, ואם יש לכם שאלות אשמח לעזור לכם. פנו אליי באתר האינטרנט שלי www.kesefbaesek.co.il. ניתן לפנות למייל הפרטי שלי. אני מבטיחה לענות לכל אחד מכם בסודיות מלאה. וכמובן בפייסבוק, שם מפורסם המידע לכולם. ואם אהבתם את הסרטון הזה, אודה לכם אם תעשו לי לייק ותשתפו עם החברים שלכם שגם להם יש עסק ולא יודעים מתי הזמן הטוב ביותר להחליף את רואי החשבון או יועץ המס. תודה, ואני מאחלת לכם הרבה כסף בעסק ממני נעמי.